טוב, אז שלום וברכה. רציתי... אוי, רגע. כן, רציתי לספר לכם על דבר שאולי סיפרתי לכם כבר פעם, אבל היום, כאילו, אנחנו... זה מסדרה כזאת שבה אני חוזר הרבה על דברים שדיברנו פעם, כי אני רוצה לסדר את זה כל זה ככה לפי היגיון של עבודת המידות, על מוסר הקודש וכו'. אז אם אני חזרתי, כבר אמרתי את זה, סליחה שאני חוזר. אז אני רוצה לספר לכם איך אני פעם הייתי מרגל של מדינת ישראל בברית המועצות. סיפרתי לכם את זה פעם? טוב, אז סליחה, נבחר, כאילו אתה תשמע פעמיים, תהיה חכם. כתוב חכם שומע פעמיים, אז אתה תהיה חכם הזה. טוב, לפני הרבה שנים, זה היה 30 ומשהו שנה, לא זוכר כבר יותר, יותר מ-32, 3 שנה, משהו כזה, עדיין היה שם רוסיה, ברית המועצות, והתקשרו אליי ממשרד החוץ ואמרו שהם רוצים לדבר איתי משהו, זה שאני אגיע לשם לפגישה בתל אביב, עניינים, אז באתי. והתברר שזה ככה נקרא רק משרד החוץ, זה באמת היה מוסד. שואלים אותי אם אני מוכן לנסוע להיות, כאילו, בשליחות סודית לרוסיה. אז בשבילי זה היה מאוד מאוד לא טוב, כאילו, אני מאוד מאוד לא רציתי, כיוון שהייתה לי מין כמו מחלה כזאת, קלוסטרופוביה, אתם יש אנשים, יש קלוסטרופוביה, פוחדים להיכנס למעלית וכל זה, אז הייתה לי כזאת מחלה כלפי כל מדינת רוסיה. פחדתי פחד מוות להתקרב לשם, כאילו סוף סוף יצאתי, היה כל כך קשה, היה בנס יצאנו משם. זה היה כל ה... ופתאום עכשיו לחזור, זה כבר הייתי אז בארץ 12 שנה. עכשיו לחזור, זה היה מאוד, מאוד לא רציתי. ואמרתי, לא, מה פתאום, בשביל מה? אז הוא אומר, תשמע, זה יכול מאוד מאוד לעזור למדינת ישראל, זה נותן לנו... זה... ואין הרבה אנשים כמוך, אין הרבה שיכולים לעשות את זה במקומך. זה יחידים שיש בכלל בארץ, שכאלה שיכולים לעשות את המשימה הזאת. ומדינת ישראל מאוד צריכה את העזרה שלך. ואני אמרתי, בסדר, אני לא... זה כאילו, אני מבין שמאוד צריכים וכל זה, אבל אני לא מוכן, אני לא... פוחד מאוד, לא מוכן. אז הוא אומר לי, וכן, אני אז, כאילו, הייתי... למה בחרו דווקא בי? בגלל שאני קודם כל ידעתי שפה רוסית, וגם למדתי בישיבה כבר יחסית הרבה זמן. הייתי... אז הם חיפשו מישהו שהוא יהיה בעל זיקה דתית מאוד, מצד אחד, מצד שני, מכיר את התרבות, יודע להיכנס וכל זה, זה. ואז כמעט לא היו דתיים, רוסים דתיים, כן? דתיים ככה, ברצינות, מה שנקרא. כמעט ולא היה. והוא אומר, ולמה, מה אתה חושש? אז אמרתי, אני מפחד שיכניס אותי שם לכלא וכל זה. אז הוא אומר לי, והוא בחור חילוני מדבר איתי, כן? אז הוא אומר לי, הרי אתה יודע ששלוחי מצווה אינן נזקין, כן? אז אמרתי לו, בדוח תדעי כזה קשה אני, זה... אבל הוא לא למד את ההמשך, כאילו, של הגמרא. אני אומר, טוב, תחשוב.
כן, תחשוב, אני גם הייתי נשוי, היה לי ילד, אין בזה, כאילו זה, אם... וזה התקופה שעדיין היה שם כגבי הכל. אמנם היו כבר סדקים בכל הרוסיה, אבל כגבי כולם פעלו שם, היה שם גורבוצ'וב, או ילצין, אני לא זוכר שם מי שהיה שם. בקיצור, פחד. חזרתי הביתה, התלבטתי וזה, דיברתי עם אשתי, והלכתי להתייעץ עם רב אבינר. רב אבינר, רב שלמה אבינר, שם. אז דיברתי איתו, סיפרתי לו את כל זה, אז הוא אומר, תראה, זה לא שאלה אם שלוחי מצווה ניזוקין, לא ניזוקין, זה לא נושא. הנושא הוא, האם אתה מוכן למסור את הנפש שלך בשביל יהודים אחרים? ואז הבנתי שפשוט אין לי ברירה. אני לא יכול לא לנסוע. כי מה? אז זהו, אז הסכמתי. ורק אחר כך בדיעבד אני הבנתי שהרב אבינר בעצמו היה מרגל של מדינת ישראל באיראן. כן, כן. הוא היה מצרפת, נסע לאיראן בתור תייר צרפתי, ו... עסק שם בעצמו בריגול. אבל אז הוא לא אמר לי את זה, בדיעבד גיליתי, אבל אתם מבינים, זה משהו, זה, שאתה מקבל תשובה כזאת ממישהו שבעצמו עשה, אז אתה מבין שלא סתם הוא מדיבר. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד לכם, שאני מאז חי בתחושה כזאת שאני בשליחות. זה עשה עליי מין כזה זעזוע מסוים, ואני כל הזמן מרגיש שהשליחות ההיא נמשכת עד היום. כי, אתם מבינים, זה מכניס אותך למין מעמד כזה, מעמד נפש כזה, שמה שאתה עושה, אתה מבין שזה משימה. אתה לא חי סתם, רגיל. אולי אתן לכם דוגמה. אחד הדברים שהייתי צריך לעשות שם, זה לשבת בבית קפה ולשתות קוקה קולה ולקרוא עיתון רוסי מקומי במוסקבה. זה מה שהייתי צריך לעשות. וישבתי וקראתי עיתון ושתיתי קולה, והיה שם חלון ראווה כזה גדול, ואנשים היו עוברים, מסתכלים, אנשים יושבים בבית קפה, ואני אחד מהם. מה הם יודעים עליי, מה הם חושבים, מה הם מבינים? כלום. אבל באותו זמן שאני יושב וככה, כאילו כלום, ואני עושה שם דבר חשוב, ואני מסכן את החיים שלי באותו זמן, ואני עושה שם דברים גדולים וחשובים. למה, ומה, ואיך, זה... הם לא יודעים, הם פשוט עוברים. אנחנו לא יודעים מה קורה. זה לא משנה מה אתה עושה, זה משנה למה אתה עושה את זה, או מה אתה עושה באמת, מה עומד מאחורי העשייה שלך. דבר נוסף, מה שלמדתי שם, זה... אולי עוד משהו אני אגיד לכם. אתם מבינים? מה זה אומר, הכל מכוון למשימה. אולי, לא, אני אקפוץ. מה שאמרתי קודם. דבר שני, מה שלמדתי שם, זה לא לבזבז רגע. כל רגע, ממש. כל רגע מחושב. למה? כי אתה מבין שזה יכול להיות רגע האחרון שלך במשימה הזאת. עכשיו אתה פה, כל רגע יכולים פתאום בום לבוא, לעצור אותך וזה, ואתה לא תוכל לעשות מה שלצורך זה נשלחת. אז אתה פישלת, אז אתה לא הצלחת. לכן כל רגע צריך לנצל. אז זה הגיע לכך שאני פשוט הפסקתי לישון. כאילו, כל הזמן עבדתי 24/7,
אבל גוף מתעייף בכל אופן, אז הייתי שותה קפה, אבל הרבה. עוד ועוד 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 ועוד, וכבר נמאס לי לשתות קפה, זה היה כבר אין כוח, כמה אתה כבר יכול לשתות את הקפה? זה, נו בסדר, עוד כוס ועוד כוס, חשבתי שאצלי בברידים זורם קפה כבר, במקום. אז כבר לא היה לי כוח לשתות, אז הייתי אוכל קפה עם כפית. הייתי פשוט לוקח כפית קפה, ככה, הופ, והעיקר להיות ער, ואל תעשו את זה אף פעם. זה דבר, באמת, זה דבר שיכול לעשות בעיות גדולות בלב, ומישהו שם מבין בזה, אמר לי, פשוט, אתה יצאת בנס. יכולת פשוט לגמור לעצמך את ה... בקיצור, אבל בנס קפה, כן? אז... והייתי, וכבר זה לא עבד. אז הייתי פשוט נרדם ככה על השולחן, וישן איזה שעה, שעתיים, מתעורר, ורואה שזה, אני ישנתי, וממשיך לעבוד, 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 לעבוד. הייתי צריך להיפגש עם המוני אנשים, לבחור וזה, לדבר, לראיין. ממש המון, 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 המון. ושוב, בום, אפיסת כוחות, עוד פעם אני נרדם, עוד פעם אין לי זה, ועוד פעם. אז אני כבר, אחרי שבוע שעבודה כזאת, אני כבר הייתי קצת, כבר לא יכולתי לדבר, להתרכז, הייתי קצת... אז הבנתי שאני בשביל המשימה שלי חייב לישון. אז נתתי לעצמי בכוח, בהתחלה לשעות 6 שעות, וזה לא הספיק, רק 7, 8, חזרתי ל-6, כל הזמן, אבל אתם יודעים, כל הזמן, כל הזמן, כל רגע. וזהו. וכשאני נח, אז אני יודע שאני נח בשביל משהו, זה לא סתם. ודבר נוסף, תחושה כזאת שכל הזמן עוקבים אחריך. אתה לא יודע מה זה, ואתה צריך להיזהר, לדעת, אתה לא סתם חי ככה. וכמו שתורה אומרת, אוזן שומעת, עין רואה, וכל מעשיך בספר נכתבים, ככה כפשוטו שם היה. ודבר נוסף, שאתה צריך לתת דין וחשבון. נתנו לי כסף, המון כסף יחסית שם, וכל מה שאתה עושה, מה עשית היום, מה עשית שלשום, וזה, טק, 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 ולמה הוצאת, וזה, כל דבר, אתה צריך כל הזמן להיות מוכן לתת דין וחשבון על מעשיך. ודבר נוסף זה שחיי הרבה יהודים תלויים בך. אם אתה מפשל, אז יש הרבה יהודים שהם ייפגעו מזה. והמון המון דברים כאלה, תראי, הכל מחושב, הכל לא להיות אימפולסיבי, למשל. שאתה מחשב כל מה ש... האם זה כדאי, לא כדאי, האם זה סותר את המשימה שלך, לא סותר. ועוד דבר, זה שאין למי להתלונן. אתה לא יכול, או, לא הולך לשם, או אני פתאום נתקע לי קו טלפון. אין טלפון, וכל העבודה שלי שם הייתה קשורה לטלפונים, שהייתי צריך להתקשר לאנשים בכל רחבי רוסיה, להזמין אותם, להיפגש, לדבר, אין טלפון. ואין שם, לא יכול עכשיו ללכת לעמוד שם בטלפון ציבורי, שם היו פעם כזה דבר. אז מאיפה אני אשיג קו? את מבין, אין מישהו שיעשה לך, הכל אתה. יש כזה... היה פעם רב כזה, אדמור מסדיגורה. אז אמרו לו, אז הרעיון שלו היה שמכל דבר אתה צריך ללמוד. במיוחד מדברים חדשים שמופיעים בעולם, אתה צריך ללמוד. אז מה ללמוד?
אז הוא אומר, הנה עכשיו, אז חסידים שלו שאלו אותו, אז הנה עכשיו יש למשל רכבת, מה אפשר ללמוד מרכבת? אז הוא אמר, שאדם, שמי שמלא, יכול לסחוב אחריו 10 ריקים. הוא קטר שמושך את הקרונות. ומה עוד אפשר ללמוד מרכבת? שאם אתה מאחר לדקה, אתה מפסיד את הכל. ומה אפשר ללמוד מטלפון? אז הופיעו טלפונים בעולם, אז הוא אומר, מה שאתה מדבר פה, שומעים שם. ומה אפשר ללמוד מטלגרף? טלגרף זה היה ששולחים מברקים, שאתה היית צריך, אתם יודעים, פעם היה ככה כזה דבר שאתה, על כל מילה היו צריכים לשלם שם איזשהו סכום של כסף, אז לכן אנשים לא כתבו, שלום, הגעתי הביתה, אלא מילה אחת, הגעתי, כן, כי אתה צריך לשלם. אז שאלו אותו, מה אפשר ללמוד מטלגרף? אז הוא אומר, שעל כל מילה שאתה אומר, אתה משלם. אז, ואז שאלו אותו, ומה אפשר ללמוד מכפירה? יש עכשיו כפירה בעולם פתאום? זה גם דבר חדש, מה אפשר ללמוד מכפירה? אומר, כשיהודי אחר מבקש ממך עזרה, אל תגיד לו, השם יעזור. תהיה כופר, אתה תעזור. אז ככה אני הרגשתי, שאין מי שיעזור לי. אתה לבד, שם, אין עם מי לדבר. ומאז אני משתדל ככה לחיות גם היום. כל מה שאמרתי לכם, ככה אני חי היום. אני משתדל לא לבזבז רגע אחת. כי אני מבין שאני פה בשליחות, אני לא סתם. אני פעם קראתי סיפור מדע בדיוני על מישהו ששם קרה כל מיני כדור הארץ, כולו נהרס, שם אסונות, פצצות אטום, עניינים. ואז הם אומרים, אפשר לעצור את כל זה, היה להם מנהרת הזמן. אפשר לעצור את כל זה, ובשביל זה צריך לחזור חזרה לשם 100 שנה אחורה, ולתקן שם אנשים שהם הביאו להחרבה של העולם. אז שלחו שם מישהו שהוא הגיע, אבל אפשר להגיע רק לשעתיים. הוא הגיע לשם, והוא היה מוקסם מהעולם שהיה לפני 100 שנה. והיו שם חנויות, ומכרו שם קוקה קולה, והוא רצה לברר מה זה סיגריה, הוא אף פעם לא שמע שדבר כזה, יש סיגריה, ומה זה זה, אז הוא שתה קולה, ושתה בירה, וישן סיגריה, כדי לטעום את המציאות הפרימיטיבית שהייתה לפני 100 שנה, ועוד, ופתאום בום, זמן נגמר, והוא חזר. אז אמרו לו, נו, מה עשית שם? אם זה בושה, אז במובן מסוים אני ככה חי היום. אני שואל את עצמי, ככה, באמת, זה מה שאתה עושה? לא, מה פתאום. לא, אתה בשליחות פה, אתה באת לעבוד. ואתם יודעים, כשבן שלי הגדול הלך ללמוד בישיבה, אמרתי לו, תראה, כל החברים שלך, כל הבני גילך, הם עכשיו בצבא. ואתה במקום ללכת לצבא, אתה הולך עכשיו לישיבה. הם שם יורקים את הדם שלהם בכל מיני מסעות ומסע וזה וזה. ואתה יושב בבית המדרש. זה בושה. אתה צריך להתנהג בבית המדרש ככה
שאתה תוכל להסתכל לחברים שלך מהכיתה שהלכו לצבא, תסתכל להם בעיניים ותגיד, אני בישיבה, בבית המדרש, כי הוא זה לא פחות ממך בצבא. אני לא מסתובב פה ושותה תה וכל זה. אם אני שותה תה, אני שותה בשביל להתרכז. אם אני עכשיו נח, אני בשביל ללמוד. אני לא מדבר על פוליטיקה ועל ביבי ועל בן גביר ועל זה. אני כולי. אני עכשיו מגויס. אני עכשיו בצבא, בטירונות, וכל מה שאני עושה זה רק לימוד תורה, נטו. אחרת, זה בושה, זה לא הוגן. ואחר כך, כשהוא התגייס לצבא, אחרי הרבה שנים בישיבה, אז אני אמרתי לו, כשאתה מתגייס עכשיו, אתה צריך בצבא לעשות הכל במלוא העוצמה, שאתה תוכל להסתכל בעיניים של החברים שלך שיושבים ולומדים תורה יום ולילה, מבוקר עד הלילה, בלי הפסקה, יושבים ולומדים ברצינות, ואתה שם מתחמק ואתה עושה קצת ככה, קצת ככה, לא, תלמד ותעשה תעשה עבודה שלך במקסימום טוב בצבא. זה, אולי אני אגיד לכם את זה בצורה קצת אחרת. אתם יודעים, יש אנשים שהם בגיל צעיר, הם הופכים להיות לפנסיונרים. אתם יודעים, חיים של פנסיונר. שהולך ככה עם נעלי בית לבית המדרש, יש לו כזה טרנינג כזה, פיג'אמה בעצם, הוא הולך לפיג'אמה לבית מדרש, הוא יושב שם, והוא לומד ככה, ואפילו גם לא לומד, סתם אנשים חיים. מה שנקרא סבבה. זה כאילו, זה כמו מילה גסה. לחיות חיי סבבה. כאילו, איפה אתה חי? אתה לא מבין מה הולך פה? אתה לא מבין מה העולם הזה, כל זה? אתה באת לפה כמו תייר כזה, אתה באת לצלם שם ולשתות קוקה קולה ולשן סיגריות, כאילו, מה אתה עושה פה? אתה נורמלי? כאילו, כך אתה חי? ודעו לכם, בדרך כלל האנשים האלה, בדרך כלל רע להם בחיים. הם לא באמת ככה חיים בעוצמה. הם כזה חיים, כל הזמן משעממים ומשעמם, משעמם, מתלוננים, ולמה זה ככה, ולמה ככה, והממשלה הזאת, כאילו את הסגנון הדיבור הזה כזה. ועל זה אומר רב קוק, תסתכלו אצלכם במקור מספר אחד, אומר ככה, שלמות האדם תלויה במה שיהיה לו מטרה כוללת לכל רצונותיו ופעולותיו בחיים. כאילו, לא, פעם בא לי זה, פעם אני עושה את זה, פעם אני ככה, לא. יש משהו אחד, יש משימה אחת, גדולה, עליונה, נשגבה, שכל מה שאתה עושה בסופו של דבר מביא לשם. גם אם אתה הולך למסעדה ואתה שותה קולה וקורא עיתון ברוסית. זה מכוון למטרה הזאת הגדולה שאתה בעצם בשבילה. בוא נקרא את זה שוב, את המשפט הראשון, כן? זה רב קוק בעולה טריה כותב. שלמות האדם תלויה במה שתהיה לו מטרה כוללת לכל רצונותיו ופעולותיו בחיים. על פי תעודת נכבדת זו, בבירורה השכלי, ילכו כל רגשי לבבו ושאיפותיו ויסדר כל מעשיו לתכליתם. אתם יודעים, אפשר לחיות חיים סתם,
ואפשר לחיות חיים מגמתיים. וזה לא רק בצבא, ולא רק בישיבה. כל החיים צריך משהו שיש לך איזו מטרה, ואתה כולך לשם. ממשיך הרב הלאה, לעומת זה, כאשר יאבד דרך, והתבטל מדעתו המטרה הכוללת, כאילו, הוא ישכח שיש מטרה כוללת לכל מה שהוא עושה, אז ההתרגשות הנפשית, תחת היותה פועלת לטוב תכליתן, עולות הן ההתרגשויות, כן? ההרגשות הנפשיות. עולות הן, תתכנו אותי, אני מתבלבל לפעמים במילים, אז בבקשה, אם אני... אני עכשיו קראתי התרגשויות, הן תצלות הרגשות נפשיות. עולות הן בתוהו, ופעולות רק לפי ההתעוררות החומרית, ולא תעודה כללית. כלומר, משהו שחשק שלך, רצון שלך, כל מה שמתעורר אצלך, זה מתעורר רק על ידי התעוררות חומרית, מה שבא לך, כי אין לך מטרה רוחנית, כוללת, גדולה, אלא משהו שכדאי לך, כסף, שם כבוד, דברים אחרים, ולא תעודה תכליתית, ולא מטרה גדולה, שזה תכלית הכל, כי אם נעימות החוש והשעה, שעכשיו בא, כשאתה כיף לך, אז אתה מחפש כיפים, שיהיה כיף שם, שיהיה כיף שם, ובשעה הזאת ושם, אתה נפעל על ידי לעשות לעצמך נעים. יש אדם שהוא חי עם משימה, ויש משימה שלו, יהיה לו כיף. ואני חושב שזה הרעיון של זריזות. אתם בטח למדתם אצל רמח"ל במסילת ישרים, אז משם יש זהירות, זריזות וכולי. אז הזריזות זה לא כוונה אצל רמח"ל שבן אדם הכל יעשה מהר, ושיהיה עצבני וכל דבר עושה, זה העיקר. לא, זריזות כוונה כאן זה ממוקד. ממוקד למטרה, שאתה לא עושה שום דבר סתם. לא עושה את זה במקרה, אלא כמו שהרב אמר, שלמות האדם תלויה במה שתהיה לו מטרה כוללת לכל רצונותיו. אז למשל, אישה שהיא משפחה, שאימא שם, במשפחה של ברוכת ילדים, היא אשת סיירת. היא בסיירת. איך זה נקרא בעברית אשת סיירת? אשת חיל. זה מה שאנחנו אומרים שם במשלי, אשת חיל, מי ימצא בשם הזה. זה מדובר על מישהי שיש לה הרבה ילדים, היא לא יכולה להרשות לעצמה סתם, גם אם היא יושבת ונחה וזה, וזה מצוין, זה למטרה. כמו שאני זוכר שאני אז כשהייתי שם במוסקבה, הרגשתי שאני צריך ללכת לנשום ביער, כי הכל שם זה כזה עיר מטויסת שם, יש המון מכוניות, רציתי לנשום ביער, אז הלכתי ליער. כי אני ידעתי שזה טוב לי למטרה. אז ככה זה כל דבר. כשאתה לומד תורה, או אתה עובד על המידות, או אתה עוסק בגמילות חסדים, צריך לעשות את זה בצורה כזאת. בצורה של... כן, זה בכוונה, כן? לא במקרה. יש מושג כזה, נקרא אינטנציה, אינטנשן. אינטנשן, כן, זה לא... attention, זה לא בתשומת לב, אלא intention, זה מכוון. כן. אבל הגבול הוא כאילו יכול להיות נורא דק, כי אתה תגיד, אני צריך לישון
לחשוב איזה 10 דקות, להירגע, ופעם כן, כן, בשבוע כן, לצאת כן. לטיול כל היום. נכון. איפה הגבול? נכון, נכון. זה, אתה יודע אותו. אתה יודע את הגבול הזה. כשאתה חי ככה, אתה יודע אם אתה חי ככה או ככה. אבל סתם, בין המילים, מה שאתה אמרת, אם לדייק במילים, אז אני כבר יודע שזה לא נכון ולא טוב איך שאתה אמרת. כי אתה אמרת ביטוי להכין, אתם זוכרים? שמתם לב מה שאמר? ארוחה טובה. כן. שמתם לב לביטוי הזה, להכין ארוחה טובה? אז זה שפה של פנסיונרים. להכין ארוחה טובה. אתה צריך לאכול, אוכל גם, הלאה, נקסט. אבל מי אוכל ארוחה טובה? אז הוא מכין, שזה ככה וזה זה ככה, אז אצלו זה טקס, הוא עושה מזה ארוחה טובה. אז פה אני יודע שזה לא נכון. אבל מישהו שהוא חי בצורה כזאת, אז הוא כן אוכל. אני לא אומר לזלזל באכל, כן, צריך להתברר, להתברר. אבל אתה מבין, אתה... צריך להכין טוב, אבל לא הבנתי. לא ארוחה טובה. צריך להכין. להכין, צ'יק צ'ק, הלאה. חיים, אתה מבין, אתה חי. אתה לא מכין ארוחה טובה. קצת ככה פטריות, עם אורגונו. למה לא, מה הבעיה? מה, אסור לאכול פטריות? אז זהו, אסור. אתה בצבא, היית בצבא? לא היית, היית בצבא? בצבא, אתה הכנת ארוחה טובה? לא, אכלת, אכלת ונשארת בחיים. אוקיי, ככה זה, ככה זה גם בישיבה. כן. תסתכלו, מקור 2, אומר הרב. יש תביעה פנימית בליבו של אדם, שכל גילויי חייו צריכים שיהיה להם אופי נצחי. באופן שלא יראו כלל מפני כל תמורה, מכל כיליון ועיבוד, והוא צועד בזה למעלה מעצמות הזמן. זאת אומרת, כשאתה חי, אתה יודע שמה שאתה עושה, יש לזה ערך אופי נצחי. אתה עושה דברים גדולים בחיים. אתה לא עושה חיים. לא עושה כסף, אתה לא עושה סבבה, אתה חי. חי את משהו שהוא משמעותי מאוד. רק נקרא את הסיום. ומתוך ההשקפה שהכל יש בכוחו להפוך לטוב עליון, נעשה אדם מיושב בדעתו, מקובל על בריות, שמח בעולמו ומקדש בקדושה עליונה, ומקודש בקדושה עליונה, ומתהלך בארצות החיים בכל המובנים לפני השם תמיד. ואם זה, נגיד, זה אצלך עבודה כזאת שאתה רוצה, נגיד, אתה עכשיו מתמחה, אתה עכשיו עושה משהו גדול, חשוב, זה, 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 ואתה עכשיו רוצה לשמח מישהו שם בארוחה טובה. אז כן, אבל יש לזה מטרה, אתה מבין? מטרה לא ליהנות ואחר כך לשבת ככה. אלא אתה יודע שמישהו, יש לו חשיבות, מישהו שלא יודע מה שם, ילד... יתום, ואתה רוצה לעשות לו ארוחה טובה, שהוא ירגיש שדואגים עליו, שאוהבים אותו, שאנחנו אכפת לנו ממך, אז אתה תחתוך גם פטריות, כי יש לזה מטרה גדולה. כיבוד הורים נגיד? נגיד, כן. נגיד, אם אתה יודע שלאבא שלך חשוב. אבל יש לזה מטרה, יש משהו שהוא נצחי. אולי אני אספר לכם משהו, שנייה אחת, אני אספר לכם משהו ואחר תשאל, בסדר? שנתן לי פעם את הרעיון הזה גם ככה חזק מאוד. זה היה לפני 40 ומשהו שנה.
אני אז רק עלינו לארץ, והיינו ככה עולים חדשים, גרנו במרכז קליטה כזה, ולקחו קבוצה שלנו למפגש של, שם היה איזשהו מסיבת עיתונאים. הגיעו שני חברי כנסת, ויהיה מסיבת עיתונאים, לא הבנו מה הולך, מה זה שם, זה טוב, עושה, בסדר, לקחו, מעניין, כל דבר מעניין, אז אתה נוסע, מגיעים למסיבת עיתונאים, ומה אנחנו מגלים? שהתברר שבברית המועצות דאז עשו פסטיבל בינלאומי, מאוד דומה למה שהיום קורה בקטר עם מונדיאל, אז עשו שם פסטיבל כזה, שם משהו, אומנויות, ריקודים, ודמה, בינלאומי, כן. בדרך כלל רוסיה הייתה סגורה לחלוטין, כמו איראן היום כזה, או צפון קוריאה, כאילו אף אחד לא נוסע לטייל, כן, באיראן, בצפון קוריאה, נגיד מישראל, בטוח. אז הם הזמינו את כל העולם, חוץ מישראל, כי הם היו שונאים את ישראל, ולא היו יחסים דיפלומטיים וכל זה. ואז מדינות אחרות אמרו, אם אתם לא מזמינים את ישראל, גם אנחנו לא נבוא. אז הם נאלצו בלית ברירה להזמין שני חברי כנסת מישראל לבוא לבקר שם לפסטיבל הזה. והם באו. באו, היו שם שבוע וחזרו לארץ. וכשהם חזרו, אז זו הייתה מסיבת עיתונאים. באו שם טלוויזיה ועוד כתבים וזה, זה, זה, נו מה היה? אתם יודעים, תארו לעצמכם שעכשיו שני חברי כנסת מקואליציה הנוכחית שעכשיו תהיה, ייסו לאיראן לשבוע ויחזרו ויפגשו שם עם כל הרוחני וחמינאי וימח שמם וכל זה. אז ודאי שיעשו להם מסיבת עיתונאים, נכון? כולם הכירו, ידברו, ישאלו אותם שאלות, נכון? איך היה, ומה הם אמרו, ומה ראיתם, נכון? אז ככה זה עשו להם שם, בברית המועצות. והם דיברו וסיפרו איך הם נפגשו עם זה, ונפגשו עם זה, יופי, טוב, כולם כותבים, מדברים, שואלים, טוב, יופי. פתאום אחד שם שואל שאלה, כן, בבקשה? אז הוא אומר, אני בעצמי פעיל עלייה ובאתי מרוסיה, ואני קיבלתי פה דיווח מחברים שלי שכל שבוע שאתם הייתם שם, אתם לא נפגשתם עם אף אחד מיהודי ברית המועצות. למה לא נפגשתם איתם? אמרו, אנחנו היינו עסוקים, לא היינו זמן, כל הזמן עסקנו בדברים חשובים. אמרו, אבל שם אחים שלכם, הייתם מביאים להם שם תלית, סידור, תפילין, משהו, שם יהודים משווים לקשר עם מישהו מישראל שהגיע לזה, זה, הייתם נפגשים, הייתם מדברים, הייתם משהו, למה לא נפגשתם? הוא אומר, כי לא היה זמן. הוא אומר, במה לא היה זמן? הם אמרו לי פה שיש כאן, ושולחים לי פה כתבה, שבכתבה הזאת, כתבה מקומית ברוסיה, מעיתון, שכתוב שם שאתם הלכתם לקרקס, או יודע, שם קונצרט, משהו, כאילו איזושהי פעילות תרבות כזאת. ואז פתאום, במסיבת הנתונים הזאת, פתאום נהיה כזאת דממה. באמת, הלכתם, אז הוא אומר, זאת פרובוקציה! זאת פרובוקציה! אומר, אבל למה פרובוקציה? זה אמת או לא אמת? הוא אומר, הלכנו לשם בשמונה בערב. לא, תסתכל טוב מה כתוב שם, הלכנו בערב. אז מה שזה בערב? אז בערב, ערב זה כבר לא זמן העבודה שלנו. זה זמן הפרטי שלנו. אז אנחנו בזמן הפרטי הלכנו לפעילות תרבות. מה הבעיה בזה? ואז פעיל עלייה הזה צרח צרחה כל כך גדולה שאני בחיים לא לפני ולא אחרי, לא שמעתי.
הוא צרח צרחה כזאת שאתם יודעים, ממש מקפיאה דם כזה, פתאום צמרמורת כזאת, אני עכשיו זוכר מה שהיה לפני 40 ומשהו, לא שוכח את זה. הוא צעק לו משפט אחד, הוא אמר לו, אין לך זמן פרטי! ככה, ככה, בצורה כזאת, אתה לא פרטי! זה כולם, וואו, וכל זה מצלמים את זה. אין זמן פרטי! ואני פתאום קלטתי שכנראה ככה זה נראה בגיהנום. זה במובן, לא במובן של עונש, אלא במובן של בושה. כשאתה מגיע לעולם האמת ושואלים אותך מה עשית פה, אני חושב שזה רעיון של גן עדן וגיהנום. כי גן עדן זה לא נירוונה. זה לא מקום כזה שאתה שם יושב ונהנה מ... אלא זה עבודה. כתוב שצדיקים הם עולים מחייל לחייל. הם כל הזמן מתעלים, בעולם הזה, גם בעולם הבא. כשאתה חי ככה בעולם הזה, אז בשבילך עולם הבא הוא גן עדן. אבל כשאתה חי בצורה סבבה, בשבילך תיקונים ועליות מתמידות ועבודה כזאת, זה בשבילך גיהנום. הנה תסתכלו, מקור שלוש, אומר הרב ככה, בעלי העבודה, הם אינם בעלי ההנאה, בעלי הריגה לקבלת פרס, חייהם הם חיי עבודה, והמצוות אינם נגבלות אצלם. נגבלות כוונה שזה, זה מצווה וזהו. אלא, כן, מתחת גבול. אלא, הכל הוא מצווה. בכל דרכיך דאהו. גם בזה שאתה עכשיו נח, או אתה הולך לבריכת שחייה, בשביל שאתה, שיהיה לך כוח, יהיה לך בריאות, יהיה לך זה. זה בסדר גמור. באמת, כשאתה באמת עושה את זה לשם שמיים, לשם מצווה. כל מעשיך יהיו לשם שמיים. מתנסים הם בעלי עבודה מעל כל חיי החול, והם הם הגדוד של עובדי השם, ששמם נאה להם. הם הם עומדים ומשמשים כצבא מרום, במרום, ויותר מכל מרום. הם הם החיים וקיימים בחיי עבודתם בעולם הזה ובעולם הבא. הם הם שבמיטתן קרואים חיים ואינם חופשיים מן המצוות לעולמי עולמים. תלמידי חכמים שאין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, הולכים מחיל אל חיל. מה כאן עומד ומשמש? אף שם עומד ומשמש. וזה, אני חושב שזה אחד הדברים החשובים ביותר מבחינתי,
בעניין זה של עבודה על המידות. שאתה, שתקנו את המידה הזאת, לחיות חיי שליחות. פשוט ידעות, כל מה שאתה עושה, שליחות. ואז יהיה לכם כיף גדול. באמת אני אומר לכם, מבחינה אגואיסטית, אנשים שחיים ככה, הרבה יותר כיף להם. הם כל הזמן בהתלהבות של שמחת העבודה. זה לא משהו סתם יורקים דם, אלא באמת, כיף גדול, ככה לחיות. אז שיהיה לכם בהצלחה. טוב, יהיה לך שאלה.